כמה צריך לעבוד על המידה הזאת, הכפיות טובה. כמה צריך להודות, לא לשכוח למישהו שפעם עזר לך, תמך בך, נתן לך, העיר אותך, עזר לך. אני רוצה לספר לכם איזה משהו אישי גם על עצמי. יושב פה מישהו בקהל הקדוש, ככה, את אורחם, אני לא אגיד לכם גם מי זה, שבשיחה אחת של התעוררות, אני חייב לו את החיים. בשיחה אחת, שבזכותו אני הולך עם ציצית היום, והלבשנו עוד אנשים עם ציציות, שבזכותו יש לי מיטה יהודית בבית, משיחה אחת, שלפני כמה שנים טובות. כמה צריך להוקיר תודה לאנשים? כמה צריך? וואו! משיחה אחת, רבותיי, של שעה, בדרך אגב, לא מתוכנן, בנסיעה, מהיר אותך, אומר לך, בוא תקשיב, יש גם עולם אחר ממה שאתה ראית עד היום, בוא תשמע. כמה צריך להודות לשם על זה, שיש אנשים כאלה, שלא אכפת להם רק מעצמם, אכפת להם גם מאחרים. היה דווקא לא מזמן, חג אהבה וזה, נכון? זה מה זה חג אהבה? להרבות אהבה בינינו. זה לא רק מסעדות ומתנות. אתה יודע מה זה ואהבת לך כמוך? אומרת התורה. כולם, ואהבת לך כמוך. אופטיקה אלפרין שם שלטים ברחובות, ואהבת לך כמוך, כבד את אביך ואת אמך, וכולם עושים לו לייקים, כל הכבוד. זה כתוב בתורה! זה לא כתוב על השלטים. מיד אחרי זה כתוב, ואהבת לך כמוך, מיד אחרי זה מה כתוב? הוכח, תוכיח את עמיתך. אתה אוהב אותו, יופי, תעזור לו להשתנות. אתה אוהב אותו, מעולה. אתה יודע מה זה לאהוב מישהו באמת, מה זה לאהוב יהודי? זה לעזור לו. זה בוא, אחי, בוא. אנחנו היינו חוטאים כל השנים. סיפר לי היהודי הזה, זה שלקח אותי לשיחת חברים. אמר לי, אתה יודע איך התחזקתי? במקום הכי טמא בעולם. שאמר הקדוש ברוך הוא צונאמי. בתאילנד. אומר לי, בחיים לא שמעתי 500-600 אנשים אומרים לך דודי. ביחד. זה זרם שהשם הכניס בי. זה תפילה אחת שמישהו אמר לי, בוא תשמע. הוא אמר לי, בוא תראה מה פספסת, בוא אני אעזור לך. בוא חביבי, בוא. לא יכול להיות כפוי טובה אליו לעולם. אתם יודעים מה בזכותו הרבה דברים טובים קרה לי בחיים? שהוא לא יודע אפילו. כי הוא אמר לי, בוא תקשיב. כל שכן שבן אדם עוזר לך ומרים אותך מהמקום שאתה נמצא בו. לפעמים זה שיחות עם אנשים עד 2-3 בבוקר שרוצים להתאבד. אסור לכפור בטובה הזאת מעולם. הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד על זה, על כפיות טובה, שכל הכופר בטובת חברו כופר בטובת הקדוש ברוך הוא ממש. ואסור לכפור בשם. למה? הוא שולח לך אנשים טובים לעזרה. לא תמיש רע מביתו. אתם יודעים איזה עונש זה? אתם יודעים מה? זה לא יהיה לו טוב אף פעם, השם ירחם. ואומרת התורה, עד איפה? אפילו הגיש לך כוס מים. זהו, אתה אסיר תודה שלו לעד. מה, זה כלום כביכול. זה לא כלום. הכוס מים הזאת יכולה להחיות בן אדם. שהוא במדבר... בשלושה ימים בלי מים. כוס הזאת יכולה להקריד אותו. זה לא כלום, זה הרבה. כמה צריך להודות למישהו שנתן לך משהו קטן, כל שכן משהו גדול.